אם זה מעניין אתכם, אנחנו הולכים לדבר בעצם על נושא קצת יותר גרפי. אז טוב, אז קוראים לי תמיר, אנחנו הולכים לדבר בעצם על איך ליצור גרפיקה וקטורית בפרל. אנחנו נדבר על מה זה גרפיקה וקטורית עוד רגע. וככה לפני שאני אתחיל עם הנושא, אני אתן איזושהי הקדמה פתרונת על עצמי. אז אני בעיקרון כרגע עוסק בעיקר בתלת מימד ואנימציה, אני לא כל כך כותב קוד. אתם תראו אותי עובד בעיקר בתוכנות כמו בלנדר, תוכנת קוד פיתוח לתלת מימד. אני מלמד גם בתלת קווים, גרפיקה ועוד נושאים בג'ונברייס. בשלב הזה אתם בטח טועים לעצמכם מה לעזר, אני עושה פה בכנס יותר ומדבר לזה מודול שרוב הסיפור שאף אחד חוץ מני לא מכיר. אז התשובה היא שלא תמיד הייתי ככה. לפני ככה קצת יותר משנה עבדתי בעיקר בסיסטם ובכתיבה של מערכות בפרל, לסיסטם. עבדתי עם בן אדם שכבר פגשתם וראיתם ושבאמת מעביר לצו מקפיא בחדר השני, בן אדם הזה, סויר, בן אדם בהחלט מסוכן וידוע לשמצה וגם לטובה, ועבדנו ביחד בעצם בסיסטם של חברת איקומרס ביחד בשנה וחצי ככה וכתבנו כל בפרל. ובמהלך הזמן התגלתה עובדה משעשעת אחת. ועוד ידידנו כותב את הרשימה העצומה הזאת של מודולים לסיפר מצד שמאל. אני כתבתי את השניים האלה, שאחד מהם בעצם סויר תרם אליו די הרבה ושחרר כיסאות חדשות שלו, אני הייתי אדרס הזה, אז גם על זה אני לא יכול לקחת את הלהתמלא. והמודול השני הוא בעצם מודול שאני חושב שאני הבן היחיד שמכיר אותו ויודע שהוא קיים. זה בעצם מודול שמייצר, בעצם יוצר אלגוריתם ליצור עצים אקראיים, צורות אקראיות של עצים שאחר כך אפשר לרנדר גרפית, והוא מיועד בעצם לעבוד עם SVG שאנחנו נדבר עליו. הצורות שאפשר ליצור בעזרת האלגוריתם הזה הם בערך כמו זה למשל, משהו אקראי שאמור לייצג עץ פחות או יותר. אז כמו שאמרתי, המודול הזה מיועד לעבוד בעיקר עם המודול השני שאני אדבר להתמקד בו, מודול ה-SVG, שהראשי תיבות שלו, המשמעות שלהם זה Scalable Vector Graphics. מה זה בכלל הדבר הזה? יותר נכון, לפני שנדבר על SVG ספציפית, אולי כדאי שנגדיר מה זה בכלל גרפיקה וקטורית. אז ככה, נגדיר גרפיקה וקטורית על ידי כך שנגדיר את הסוג השני של גרפיקה שרוב הסיפורים שכולכם מכירים כבר, שנקראת גרפיקת ראסטר או ביטמאפ. גרפיקת ראסטר או ביטמאפ זה בעצם כשאתם פותחים את תמונת JPEG או PNG או GIF או כל תמונה אחרת שאתם משתמשים בה, לא כל, אבל רוב התמונות האחרות שאתם משתמשים בה אתם עובדים עם תמונת ראסטר. תמונת ראסטר או ביטמאפ זה פשוט מערך דו-ממדי גדול של פיקסלים. אם אנחנו נתקרב אנחנו נראה את הפיקסלים עצמם. פיקסלים בעצם ריבועים קטנים של צבע, מכילים כל מיני נתונים, כל פיקסל יש לו את הכתובת שלו, את המיקום שלו בציפוס Y או גובה ורוחב ליתר דיוק, כל מה משנה. יש לו ערך של צבע ב-RGB, יש לו שקיפות עם זה, קובץ תומך בשקיפות וכך הלאה. וזה תמונת ראסטר, זה מה שהיא מכילה את המידע, את האינפורמציה הזאת. עכשיו, כמו שכולנו יודעים ככה, בתמונות ראסטר יש מה שנקרא רזולוציה, ממדים לגובה ולרוחב, וזה משפיע על האיכות שלה, או על מה שאפשר לעשות עם התמונה, באיזה גודל אפשר להציג אותה. יש לנו כאן שתי תמונות שיש להן גדלים שונים, ואני מתחתי את שניהם לאותו גודל פחות או יותר, אפשר לראות שהתמונה הגדולה יותר נראית הרבה יותר חד. התמונה הקטנה, ברגע שהגדלנו אותה, הפיקסלים שלה גדלו, ולכן הם נראים מטושטשים, נראית מטושטשת ומפוקסל. אז זה גרפיקת ראסטר. ואם גרפיקת ראסטר מבוססת על פיקסלים, אז גרפיקה וקטורית מבוססת על משהו אחר שנקרא נתיבים. מה זה נתיבים? נתיבים זה בעצם קווים שעוברים בנקודות שאפשר להגדיר אותם מתמטית. בעזרת מתמטיקה מסוימת אפשר לראות כאן שהנתיבים האלה אחר כך אפשר להחליט שיש להם איזשהו קו מתאר או שאין להם קו מתאר, אם הקו מתאר זה עבה או באיזה צבע או במה המילוי, אם היא סגורה או פתוחה וכך הלאה. והם לא חייבים להיות קווים ישרים, יכולים להיות גם קווים מעוקלים. בעצם יש ענף שלם במתמטיקה של העקומות האלה שנקראות עקומות בזיה, יש להם איזשהו מתמטיקאי צרפתי, ובעזרת יש לנו נקודות בקרה ויש ידיות שמותחות אותם וגורמות לעקומה להתעכל לכיוון כזה או אחר,
בעזרת העקומות. זה הבסיס לכל הסוגים של הגרפיקה הוקטורית שיש כרגע. עכשיו, היתרונות הברורים והבולטים של גרפיקה וקטורית זה, דבר ראשון, אפשר להגדיר אותה או להקטין אותה עד אינסוף באופן תיאורטי. בגלל שכל צורה מוגדרת מתמטית על ידי העקומות, פשוט צריך להזין לבפנים את הגודל, ואז אפשר להנדר, ליצור את הגרפיקה הזאת באיזה גודל שאנחנו רוצים, בלי להיבט מהאיכות בכלל. זה יתרון אחד מאוד גדול, וכמובן שבגלל שאם יש לנו קובץ שאנחנו מייצרים אותו ברזולוציה גבוהה, זה לא מכיל יותר מידע בעצם, אז הקובץ בעצם גם לא כובד יותר, בניגוד לגרפיקת רסטר, תמונה יותר גדולה יש בה יותר מידע ולכן היא שוקלת יותר. בגרפיקה וקטורית הקובץ יישאר מאותו גודל. החסרונות של גרפיקה וקטורית מצד שני הם שתוכנה שמציגה גרפיקה וקטורית מתאמצת מאוד להציג אותה בגלל שהמחשב צריך לרנדר בזמן אמת את הגרפיקה מהנתונים שיש לו, מהעקומות, לחשב אותם. ככל שהתמונה מורכבת יותר ומסובבת יותר זה לוקח יותר משאבים, וכשהתמונות ממש מורכבות זה יכול לדרוש משאבים די חזקים. אבל אפשר לעשות דברים מאוד יפים ומרשימים בגרפיקה וקטורית. זה כמה מהתמונות שנוצרו בעזרת פורמט SVG שאני אדבר עליו עוד רגע. אפשר לראות שאפשר לעשות דברים מאוד נחמדים איתם, כמו אלה. עכשיו אתם בטח שמעתם על פורמט אחר של גרפיקה וקטורית שבעצם אנחנו עובדים איתו על בסיס יומיומי, וזה פורמט פלאש, פורמט מאוד פופולרי. כמובן שהחיסרון שלו זה שהוא לא אופן סורס, וגם בדרך כלל מטמפלים אותו לצורה בינארית, ככה שגם אי אפשר לקרוא ולשנות אותו בצורה קלה. יש דרכים לפתוח את זה, אבל זה כמובן קצת יותר מורכב ממה שזה יכול להיות אחרת. הוא לא משתמש בדרביס מזל. מה? והפורמט השני אבל שאני רוצה לדבר עליו היום, שהוא פורמט מקביל לפלאש במידה רבה, זה הפורמט SVG. עכשיו, SVG זה בעצם סטנדרט שפותח על ידי ה-W3C, קונסורטיום הרשת העולמי, ודומה ל-HTML ו-CSS ו-XML וכך הלאה. והוא מתוחזק ומפותח על ידי הארגון הזה. והיתרונות שלו הם שדבר ראשון הוא מבוסס טקסט. הוא מבוסס טקסט ספציפית בפורמט של XML. שזה הופך אותו למשהו שמאוד קל לקרוא ומאוד קל לערוך. וכמובן שזה גם הופך אותו זמין לסקריפטים. גם פנימית אפשר להחדיר בתוך ה-XML הזה סקריפטים חיצוניים בכל מיני שפות, וכמובן שגם חיצונית, בסקריפטים חיצוניים אפשר לייצר אותו, לייצר את הקוד XML הזה. עכשיו למי שלא מכיר, אני ככה רק אעבור את זה מאוד בקצרה, XML זה שפת מרקאפ, לא שפת תכנות, והיא מבוססת בעיקרון על אלמנטים שבעצם נמצאים בתוך תגיות, ובתוך כל אלמנט יש לנו תכונות וערכים, או שיש לנו תוכן, זה העיקרון הבסיסי ביותר. אם אנחנו נעבור ונסתכל רגע על המבנה של SVG, אז זה מאוד דומה ל-XML מסוגים אחרים, רק שיש את התגיות הספציפיות ל-SVG, והמבנה הולך כך. קודם כל, יש לנו בעצם את ההצהרה, שלום, אני מסמך SVG, תכף נראה את הקטע קוד הזה שזה מה שזה אומר. אחר כך, יש לנו תגית ההתחלה, של ה-SVG, איפה שה-SVG מתחיל ואיפה שהוא נגמר, ובפנים יש לנו אלמנטים של SVG. עכשיו, בתגית התחלה אפשר גם לקבוע את גודל המסמך. כשאני אומר גודל, אני מתכוון גודל יחסי, כמו שאמרנו מקודם, לגרפיקה וקטורית אין גודל קבוע, אפשר להגדיל ולהקטין כמה שרוצים, אבל אפשר לתת לשטח עבודה שלנו איזשהו גודל יחסי, כדי שנוכל להגיד באופן יחסי איפה למקם אלמנטים. ככה זה נראה בעצם בפועל. יש לנו תגית פתיחה, או הצהרה יותר נכון, של מסמך SVG, שלום, אני מסמך SVG, אני עומד בגרסה הזאת והזאת והזאת, ואפשר למצוא את הדוקומנטציה שלי כאן וכאן וכאן. אחר כך יש לנו את תגית הפתיחה והסגירה של ה-SVG. במקרה הזה כן מוגדר גודל התחלתי של המסמך, רוחב 5 סנטימטר, גובה 4, גרסת ה-SVG שלנו 1.1, ואיפה אפשר למצוא את הדוקומנטציה בעבדה. ועכשיו נסתכל על דוגמה ספציפית של SVG. פה בעצם מצויר לנו מלבן. אוקיי, רקט זה תגית של רקטנגל של מלבן. ופה מוגדר לנו שה-X וה-Y של נקודת האמצע שלו זה 0.5 סנטימטר, 0.5 סנטימטר, הרוחב שלו 2 סנטימטר, גובה 1 סנטימטר. פשוט.
זה דוגמה ללמה SVG מאוד מאוד קריא. ואחרי זה יש לנו בעצם במסמך הספציפי הזה עוד ארבעה מלבנים, סליחה, מלבנים, לא נעבור אליהם. ויש לנו עוד איזושהי פקודה שאומרת, תראה לנו את הגבולות של הקמפס של אזור הציור. ועוד מלבן אחד חיצוני, יש לנו אותו דבר, XY, רוחב, סליחה, כן, רוחב גובה. ופה אומרים לו בעצם fill none, כלומר אל תמלא אותו בצבע, ותן צבע קו מתאר כחול ועובי 0.2 סנטימטר. אוקיי? עכשיו, הדבר הזה נראה ככה, זה התוצאה. עכשיו, אולי שמתם לב שמקודם בעצם לא היה כתוב על ארבעה מלבנים הפנימיים מה הצבע שלהם, מה הצבע של קו המתאר שלהם, והיה מה שקורה במקרה כזה שמקבלים נתון ברירת מחדל שזה שחור. כאילו שחור, צבע מתאר שחור. בסדר? כן. היחידות שאתה משתמשים בתוך SVG נגזרות מהיחידות שהגדרת כ... כן. זאת אומרת, אם זה הפיקסלים, אז אם הכל... נכון, אתה יכול להגדיר גם פיקסלים, אתה יכול להגדיר גם אינצ'ים, אני חושב, תמיכה היא בכל מיני יחידות. בסדר? אוקיי, בואו נסתכל על מסמך אחר, שנראה בו על איזשהו משהו קטן חדש. עוד פעם, אותו דבר, תגיד פתיחה וסגירה של SVG. פה הפעם אין הגדרה של יחידות ראשוניות. אחר כך יש לנו, תגיד, G שזה גרופ, קבוצה. זו קבוצה של אובייקטים שהם כולם מקובצים ביחד. הפעם יש כמה נתונים של הקבוצה שיחולו על כל האלמנטים בתוכה. שקיפות או אטימות ליתר דיוק של המילוי 70%, קו מתאר שחור, והאופי של הקו מתאר 0.1 סנטימטר. אחר כך יש לנו אלמנטים של מעגלים. יש לנו את הנקודת אמצע, C, כלומר סנטר, X, X ו-Y, רדיוס ופיקסלים, אם אנחנו לא חושבים יחידת מידה הוא מניח שזה פיקסלים, זה הדיפולט שלו, מילוי בצבע אדום ופעולת הזזה, התמרה, תזיז את העיגול אחרי שציירת אותו, 0 פיקסלים בציר X ו-50 פיקסלים בציר Y, אוקיי? ויש לנו עוד שלושה מעגלים, ובסופו של דבר אנחנו מקבלים את הדבר הזה. בסדר? מאוד פשוט, מאוד קריא. ומאוד נחמד מייצר לנו את הגרפיקה הזאת. עכשיו אתם רואים שזה 70% אטום ולכן אפשר לראות גם אחד מתחת לשני. יש לנו שקיפות נתמכת כאן וכאן. עוד כמה נתונים לגבי הפורמט SVG. יש ל-SVG פרנטינג מאוד מתקדם, אפשר להכניס אלמנט בתוך אלמנט, קבוצה בתוך קבוצה וכך הלאה, מסמך בתוך מסמך. אפשר לעשות אמבדינג של SVG בתוך SVG, למשל, יש לי SVG שמתאר את המסגרת הזאת ואז בפנים אני רוצה לשים אלמנטים שונים ולהחליף אותם, הכל אפשרי. יש לנו קבוצות כמו שאמרנו, ויש לנו גם אפשר להכניס אלמנט בתוך אלמנט. יש כל מיני רמות של פרנטינג שאפשר לעשות ב-SVG. עכשיו, יש כמה דרכים ליצור מסמך SVG. הדרך הנפוצה, כן, שאלה. יש סימבולים או... כאילו, אתה יכול להשתמש ברפרנס, להגדיר אלמנט פעם אחת ולהתייחס אליו במקומות אחרים? כמו קובץ. אתה יכול בעיקרון, אתה יכול להפנות לקבצים גם. אתה יכול להפנות לקבצים. זה אקסליק שאפשר... מה? אקסליק שאפשר להגדיר... אבל זה אקסליק, זה להגדיר ממש משתמש בו. אוקיי, לא מכיר את זה, אבל אתה אומר זה משהו בעצם אלה. כן. אתה יכול להשתמש בו. זה בדיוק יכול להשתמש בו. אוקיי. אני חושב לך מה זה בסקרט SVG, אני רוצה לומר. נכון. אני גם אמרה לי שעוד דיברת על זה שבעצם סקיילבל, אבל פה אתה מגדיר את היחידות. נכון. סקיילינג. סקיילינג זה שאת יכולה להגדיר מראש איזה יחידות את רוצה. אוקיי? זה בניגוד למשהו שהוא בגרפיקל ביטמאפ, שאת מייצרת אותו או משתמשת במשהו שהוא גודל קבוע. אוקיי? ב-SVG את מרנדרת מראש באיזה גודל שבאת. המתמטיקה נמצאת שם. ואם את כבר יצרת אותו ואת שמרת אותו, אז אם יש לך קובץ SVG, את תמיד יכולה להגדיל ולהקטין. את יכולה לפתוח אותו בתוכנת הליכה ל-SVG למשל, את יכולה לשנות את הגודל האנג'ל. אחרי זה להוציא אותו, לייצר אותו באיזה גודל שבא. זה שהוא נוצר מראש בגודל מסוים, לא אומר שזה חייב להיות בגודל הזה. זה אומר שבמקרה הזה שאנחנו מסתכלים על הקובץ, הוא מיועד לרידור על המסך בגודל מסוים, בגלל שאת רוצה להגיד להשתמש באתר. את רוצה להגיד לבראוזר באיזה גודל תציג את זה. בגלל זה יש שם יחידות מידה. אבל זה לא אומר שזה הגודל המקסימלי או הגודל הקבוע או משהו כזה. זה אומר שזה נקודת התחלה מסוימת, שאומרת לו איך תציג אותה. בסדר? כן. בדוגמה האחרונה היו סנטימטר ופיקסלים. איך הוא משווה ביניהם? כאילו הוא משווה מצייר. לא הבנתי. איך הוא משווה ביניהם? בדוגמה היו סנטימטר ופיקסלים. הפיקסלים, מה הגודל שלו? שאלה מצוינת.
אני חושב שיש גודל סטנדרטי, אני חושב שזה עולה להגיד לזה קצת מסך. נכון, אבל פיקסל של מסך, אני חושב שהוא פיקסל קבוע יחסית. וזה גם אתה יכול להשוות בין רזולוציה של מסכים שונים. פה ההבדל הוא בין רזולוציית מסך לרזולוציית מסמך, שהיא יכולה להשתנות דווקא יותר. אבל זו שאלה טובה. אני צריך לברר באמת את העניין הזה. אבל יש לו את הסטנדרט שלו. עוד שאלות? אוקיי, יש כמה דרכים ליצור מסמכי SVG. תוכנה אחת מאוד פופולרית נקראת אינקסקייפ, היא תוכנת אופן סורס חינמית, אפשר לייצר ב-SVG. תוכנות נוספות שתומכות ב-SVG זה קורל דרו ואילוסטרייטור, אוקיי, אפשר לעבוד וליצור שם AVG. גם גימפ, שהיא תוכנת פוטו אדיטינג מאוד מאוד נפוצה באופן סורס, תומכת ב-SVG ואפשר להשתמש בהם שם. והנושא שבו עליו הגענו לדבר זה שבעצם גם בעזרת פרל אפשר ליצור SVG. אז בואו נדבר באמת על העניין הזה. בעצם יש לנו מודול שעובד ומייצר ומייצר ומייבא והכל SVG, נקרא SVG.PM, אפשר למצוא אותו בסימפל, להוריד אותו והכל נחמד. בעיקרון כל מה שצריך לעשות זה להשתמש בזה סוטי הוא זה SVG, ואנחנו כמובן יש לנו את הגישה עכשיו אובייקטים של SVG ולייצר SVG. אם ניקח איזה דוגמה ליצור אובייקט SVG, מה SVG שווה SVG New, יצרתי מסמך SVG, אני יכול לתת שם את הפרמטרים, מה הגובה והרוחב, עוד כל מיני פרמטרים אחרים. ובעיקרון, כשאני רוצה לייצא, אני עושה, בעצם אני קורא למתודה XMLify, והיא מייצרת לי קוד XML. זה הכל. סיימתי לעבוד, סיימתי לייצר את כל האלמנטים, תפריד את זה. אם מוציא XMLify, אני יכול לעשות את זה פריט לתוך file handle או כל דבר, סליחה, כל דבר אחר שאתם רוצים. אם ניקח איזושהי דוגמה, עכשיו אנחנו בעצם אפשר ליצור גם גרופ של אלמנטים ב-SVG בעזרת המתודה גרופ של אלמנט SVG, של סליחה אובייקט SVG. אפשר לתת לה ID ולתת לה סטייל, סגנון העיצוב, הסטרוק והפיל למשל. עכשיו, ה-SVG תומך בקולור קוד של HTML. רד זה צבע ספציפי, גרין זה צבע ספציפי, ויש גם כמובן אפשר לתת קולור קודס בהקס או בערכים של RGB. תומך בכל הדברים האלה. אם אנחנו רוצים להוסיף לגרופ איזשהו סרקל, מעגל, אז אנחנו עושים, משתמשים במתודה סרקל, וגם שם אפשר לתת את הפרמטרים הרלוונטיים, נקודת האמצע, רדיוס, שם, וכך הלאה, וגם סגנון, אם היינו רוצים שלמעגל הספציפי הזה יהיה סגנון אחר מאשר לקבוצה, אפשר לתת לה. יש גם תגית כללית שנקראת tag, שהיא תומכת בעצם בכל מה שלא קיים ולא התמיעו אותו במודול SVG. כל תגית שבעצם נתמכת על ידי הסטנדרט SVG אפשר להשתמש בה ככה. אנחנו בעצם נותנים את פה בגרשיים את השם של התגית, ואחר כך את הפרמטרים שלה בתוך איזשהו הש גדול. סליחה? כן. בקשר צבעים, אפשר להשתמש את ה-BA? כאילו אלפא שמה? לא, אבל יש לך... יש לך טרנספרנסי, או אופסיטי יותר נכון, שאתה יכול להשתמש. אז כן, אז בכל אופן אנחנו יכולים לזרוק גם תגיות שהן ככה לא סטנדרטיות, או לא עדיין ב-SVG כמתודות, בתוך בעזרת טאג. ואם מישהו נוח לו לעבוד דווקא רק עם זה גם אפשר, במקום לעשות, להשתמש בסרקל ורקט וכך הלאה, אפשר הכל לעשות בתוך טאג ולהכניס בגרשיים את השם של התגיות שאתם רוצים. עוד כמה מילים על הפורמט SVG. הוא נתמך כרגע בכל הבראוזרים להוציא גרסאות ישנות של אקספלורר שתמיד מדשדש מאחורה. גרסה 9 של אקספלורר תומכת ב-SVG, גרסאות ישנות יותר לא תומכת. זה כמובן קצת חיסרון, כי הן עדיין מאוד מאוד פופולריות בשוק. אפשר להראות אותנו? כן. סתם, דוגמה למה זה מאוד פופולריות, אתר ויקיפדיה משתמש הרבה מאוד ב-SVG, אבל אנחנו נרצים, אני עובד שם, אנחנו נרצים להמיר את כל ה-SVG ל-PNG על השרת, מכיוון שבערך 17% מהקוראים של ויקיפדיה, זה אינטרנט אקספלורר 8.
וקוראי אוטיפדיה זה חצי מיליארד בחודש, אז תעשו את זה פשוט. רק 17? רק 17? 17 אחוז אינטרנט אקספלורר 8. זה מעט אחוזים, אבל זה מיליוני אחוזים. 8 ומטה או 8 בלבד? מה שמתחת ל-8 זה כבר ממש... שזה עדיין הרבה אנשים, אבל בכל זאת. כן. תומכים בזה, כי זה טכנולוגיה נוספת, כמו שהרוס לך יכול לקרוא עוד טכנולוגיות שהן לא קשורות ב-HTML, הוא יודע לקרוא לצפות ועוד פלאגינים, נגיד פלאש. אז הברוזר עצמו כבר מגיע עם תמיכה ל-SVG בעיקר. אם אני כתבתי XML, אני צריך להגיד לו, אם JavaScript למשהו, תקרא XML ומה לעשות עם... כן, אבל... איך אני אומר לו, תעבוד עם ה... JPEG, PNG, כאילו, יש הרבה פורמטים. הברוזר לא רק קורא HTML, הוא גם קורא JPEG, PNG... אז אם פשוט אומרים לו, תיקח XML של SVG, אז הוא יודע מה לעשות עם זה? הוא מרדר את זה בעצם. זה עד כדי כך שימושי שהם יקמו את הברוזר כדי להכניס את זה. עוד שאלות בינתיים? אוקיי, אז יש לנו בעצם גרסאות שיצרו ל-SVG שהן קצת יותר קלילות שמיועדות לפלאפונים, למערכות מובייל, לטאבלטים גם SVG Tiny, SVG Basic וכך הלאה, ויש גם גרסה מקובצת SVG-Z, שזה קיבוץ בטארג'י-Z, שהרבה מאוד גם כן מערכות יודעות לקרוא אותן כבר. וב-SVG יש תמיכה בהתחלה של תמיכה בכל הפיצ'רים המגניבים שיש של HTML5 ויש בעצם אלמנטים ותגיות של עבודה עם וידאו ועם אודיו, זה מה שאני לא אדבר עליו כרגע, אבל אתם יכולים לחקור בעזרת האתר של SVG. ויש גם אפשרות לעשות אנימציות ב-SVG בדומה לפלאש, זה קצת פחות מפותח כרגע מפלאש, אבל יש אפשרות לעשות את זה וזה עובד. אפילו 3D עם WebGL גם נתמך, ושוב, העניין עדיין בפיתוח, אבל קיים. ועוד מלא מלא פיצ'רים אחרים, זה הלינק לסטנדרט, קוראלה, וזה בעצם למודול. ועכשיו מה שאני רוצה לעשות זה להראות לכם דוגמה למשהו שאני עשיתי, בעצם לאותה תוכנה של יצירת העצים של ה-SVG. אז אני הולך בעצם לתאר רק את השימוש ככה המינימלי במודול ששחררתי, שבעצם בונה עצים. אני לא אכנס לאיך הוא עובד כרגע, גם כי אני לא זוכר, זה היה מזמן והוא מאוד מסובך. אבל בעיקרון, מה שעושים זה יוצרים אובייקט חדש של random tree בעזרת המתוד ה-new, מכניסים לו פרמטרים שמייצרים את העץ, מה אורך הגזע שלו, מה האופי של הקו של הגזע. שלושת הפרמטרים האלה קובעים בעצם כמה עץ מורכב, כמה חזרות, כמה איטרציות יש ליצירה של ענפים, וגם מה שגם עוצר אותם ומעמעם אותם בחזרה. נדולשן או מודולשן? מה? נודולשן, נו. עוד נודס. יש שני אלגוריתמים של יצירה של עצים, אחד הוא רקורסיבי ואחד הוא ליניארי. אנחנו לא ניכנס לזה, אני השתמשתי ברקורסיבי כי הוא קצת יותר נחמד, הוא קצת יותר אקראי. נותן תוצאות יותר קריאות קצת. יש באופן עקרוני את שני הפרמטרים האלה שקובעים את ההתפשטות לגובה ולרוחב של הענפים, עד כמה ענפים ארוכים בעיקרון, וכמה עקמומי הענף. זאת אומרת, אפשר לעשות יותר עקמומי, פחות עקמומי או יותר ישר. בסופו של דבר, זה פרמטר שקובע אם אתם רוצים שהאלגוריתם יזרוק לכם טקסט שאומר מה הוא עושה, וזה הכל. ובסופו של דבר, אחרי שיצרנו, אנחנו משתמשים באותו ל-3D, והוא יוצר לנו בעצם את האובייקט בפועל, אחרי שהוא מחשב את כל החישובים ומייצר אותו. אוקיי, ואחר כך אנחנו יוצרים אובייקט SVG חדש, אוקיי, בעזרת מה שראינו קודם, נותנים לו את ה-ID, משתמשים באיזשהו גובה ורוחב קבוע פשוט כדי שיהיה לנו נקודת התחלה. כאן בעצם אנחנו נכנסים לאיזשהם אובייקטים שאני השתמשתי בהם כדי ליצור את הקבוצה של ה-SVG שבתוכה יהיה העץ שלנו. אז בתוך הקבוצה שקראתי למיין נקבל את ה-ID הזה. עכשיו זה פעולת טרנספורמציה שעשיתי רק בגלל שהאלגוריתם יוצר את העץ הפוך כשפותחים אותו בתוכנה ספציפית שאנחנו רואים לכם שיקרת אינקסקייפ, העץ כאילו יהיה הפוך, אז זה הופך אותו בחזרה, בסדר? מזיז אותו למרכז והופך אותו בסוף אותו 180 מעלות. אוקיי, השלב הבא, וואו, זה קצת עלה בבת אחת, לא משנה. יש לנו את הענף המרכזי, אוקיי, הוא מקבל, יש לנו
האובייקט של העץ מייצר לנו קולקשן של ענפים, שהראשון, הענף הראשון זה בעצם הגזע, הוא נמצא במקום 0. אוקיי, יש לו שתי נקודות, נקודות התחלה ונקודות סוף, ומהם מתחילים לייצר את שאר הענפים. וזה אנחנו הולכים להתעלם מהדבר הזה. תסלחו לי, זה לא אמור להיות כאן, זה לא אמור להיות במצגת, תשכחו מזה. זה מוקלט. תשכחו את זה בעריכה. טוב, ומה שאנחנו רואים בעצם כאן, זה לא אמור להיות? זה כן אמור להיות, זה כן אמור להיות, סליחה, סליחה, אני מתקן את עצמי. אוקיי, אז יש לנו את כל הענפים, אל תמחקו את זה ברגע. יש לנו נקודת התחלה, נקודת סיום, ובעצם מה שאנחנו הולכים לצייר עכשיו זה קווים, קו. ליין זה בעצם קו פרישה, בניגוד לעקומה, path, שזה קו עם עקומיות. אוקיי, הגזע, העץ שמיוצר על ידי האלגוריתם הזה הוא קו ישר, ויש לו את הנתונים הבאים, יש לו שתי נקודות בעצם, נקודת התחלה ונקודת סיום, עם x1 ו-y1 ו-x2 ו-y2, ויש לו איזה שהם נתונים של העיצוב שלו, הוא מקבל עובי שהוגדר מראש, והוא מקבל עיצוב של קו שחור ברוחב הרלוונטי שיתקבל מהאלגוריתם המקורי. אחר כך יש לנו אוסף של נקודות, שאנחנו מייצרים מהם את הענפים האחרים, אחרי שיש לנו את הגזע. אוקיי, אני לא מאוד אתעמק בזה, אבל בעיקרון, פה אני משתמש במתודה שנקראת Path String. Path String זה מתודה שמקבלת משהו שנראה ככה, שזה פורמט ש-SVG תומך בו של להגדיר נתיב. אוקיי, מקבלים שם נקודת התחלה, ואת שתי הידיות בעצם שמעקמות את הקו, ונקודת סיום. אוקיי? זה בעיקרון מה שקורה שם, האלגוריתם כבר מייצר את זה. פה אנחנו משתמשים במתודה כדי להגדיר את זה לענף, לכל אחד מהענפים. בסופו של דבר, אנחנו מייצרים מהם את הנתיבים. Path זה מתודה נוספת, שהיא בעצם מייצרת לנו נתיב עם עקומיות ולא קו ישר, כמו שאמרתי, בניגוד ל-line. הוא מקבל את ה-ID, את ה-OV ואת הסגנון הבא, בעצם הסטרוק ה... המתאר שלו הוא שחור, השקיפות של הצבע בעצם היא 1, כלומר 100% מלא, 100% אטום, הצבע של הקו הוא שחור גם, יש פה בעצם הגדרה של שני פרמטרים שככה אפשר, הם קצת עושים override אחד לשני, צריך לשחק עם זה לפעמים כדי לדעת מה בדיוק אתם צריכים, אין שום מילוי כי אנחנו לא רוצים, הקו הזה הוא לא קו סגור, אנחנו לא רוצים למלא אותו, הוא קו בעצם פתוח, ובסופו של דבר מקבל גם את האובי. ובסופו של דבר, אחרי שיצרנו את כל הדבר הזה, פתחתי פה פשוט, נתתי איזשהו output, שם של output לקובץ, אני פותח file handler, וכותב אליו את, את הפעולה, לאחר שזה עבר XML file, אוקיי? ובואו נראה את זה, נריץ את זה שנייה, זה נמצא לנו כאן, אז כמו שאמרתי, יש לנו כאן את כל הדבר הזה, זה הסקריפט, מה שראינו מקודם, ובסופו של דבר, אחרי שאנחנו מריצים את זה, ובמצב ורבס אנחנו נקבל את כל האוטפוט הזה, שאומר לנו איזה כל ענף וענף הוא יצר, אנחנו נוכל לראות את הדבר הזה, ויוצא לנו בעצם משהו שנראה ככה. זה כל מה שהאלגוריתם עושה. כמובן שאתם יכולים לעשות עם זה כל מה שעולה על דעתכם. אני הצלחתי לעניין כמה אנשים פשוט ליצור גרפים עם התוכנה הזאת. אפשר ליצור מלבנים, כמו בגרף רגיל, מאוד בקלות, ולקבוע את הגודל וכך הלאה. וזהו, זה הכל. כן, שאלה. יש דרך להגדיר לאובייקטים שנוצרים ב-SVG, event handlers, למשל אחרי שאתה מעלה את זה לבראוזר, מתוך JavaScript, אני רוצה שלהגיב לאבנט, קליק און משהו, מאוס אובר, כדי, אם אני ארצה להשתמש בזה ליצירת גוי, אוקיי? בלי אבנטים אני לא יכול, גוי צריך להיות רספונסיב או משהו כזה, אז צריך להגיב לכל מיני דברים שיוזר יעשה. כרגע לרוב אני מייצר דיבים, ככה אני מייצר את הגוי שלי, מייצר מלבינים עם דיב ופיל וכל זה. ואם אני אשתמש ב-SVG,
איך אני מגדיר בתוך JavaScript event שיגיב לי, event handler שיגיב לי לאבנט כזה או אחר, כמו קליק למשל. אני לא יודע לענות על זה, זה שאלה יותר של JavaScript, נראה לי משהו של SVG. יש פרימה כזה, עם אריה מה בזה שמה? עם אריה מה? אריה מה? הנה, עכשיו אני מבין. יש טולקיטים ב-JavaScript של עובדים עם SVG? רפאי ו-D3. יש רפאי, זה 1, ויש D3. D3 יותר ממה שמעשו. אז זה נתמך בכל הבראוזרים? כן. אה, מי שתומך ב-SVG, כן. עוד שאלות? לא? מישהו? זה כמו שאומר, זה דקים. מת.